רדיו קסם, מאה השש אף מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון. בוקר טוב חברים וחברות, בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, ושוב אני כאן, חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה השנייה של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם בכל חמישי, מ-9 עד 11, שבה אנחנו מדברים על יחסים ותקשורת. מה זה יחסים ותקשורת? יחסים בין אישיים ותקשורת מקדמת. למה מקדמת? למטרות כמובן ולתוצאות. איך ליצור מערכות יחסים טובות בזוגיות, במשפחה, ילדים, חברה, עסקים ועוד. בשעה הקודמת היינו יותר ממוקדים בנושא העסקי עם דוקטור עורך דין יניב זית, ועכשיו האורחת שלי בשעה השנייה הבוקר באולפן היא ציפי גזית, שאני קורא לה אשת מולטימדיה, אשת חינוך, מגשרת, מאמנת. ומנחת ערבי זמר, כן? אפילו את זה. בוקר טוב, ציפי. חיים, ידידי הוותיק מזה 20 פלוס שנה. נכון, מודה באשמה ובכבוד גדול. אז כן, אני רוצה להגיד לך, ציפי, שבכל שידור... כולל השעה הקודמת, ובכל הזדמנות, בכל אה, אה, הרצאה שלי, אימון אישי, זוגי, קבוצתי, אה, איפה שאני נמצא, אני אומר את המוטו שלי. וגם עכשיו אני חוזר עליו. המוטו שלי אומר שהחיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים בלסבך אותם. איפה כל זה קורה? בראש שלנו, נכון? אבל בכל זאת... ייתכן. זה... <laughs> זה לא ייתכן, זה באמת כך. אוקיי. Okay. כי הכל מתחיל בראש שלנו. אבל כמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, ככה אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם, אוקיי? למה אמרתי את זה? כי אני רוצה לשאול אותך, ציפי, מה המוטו שלך? רציתי לספר לך, חיים, ולמאזינים, שהייתי אשת חינוך 32 שנה. רגע. שבע. עוד רגע, לא? רגע, עוד לא. בסדר, עוד, אוקיי. לא, עוד לא. האם יש לך מוטו שאני יכולה להגיד? בהחלט. משהו okay, איך... יחסים... אני, אני המאמין שלי, כן? יחסים זה עיקר, ניתן אה, בצורה קוגניטיבית לשנות את ההסתכלות שלנו על החיים. ברגע שאנחנו לא יכולים, ניתנת הכוונה איך ההסתכלות שלי מביאה וגורמת לרגשות כאלה או אחרים. אה, לכן כן ניתן, אה, לכן אנחנו נציגי מכון אדלר עושים את זה. והמוטו שלי הוא באמת שניתן, שאפשר אחרת. שזה באמת סיסמה... ולא קלישאה, אלא אמת לאמיתה, ניתן לשנות אחרת. <אם> וזהו, ולכן אני נמצאת בציר הפעולה והעשייה של אותו רעיון שכרגע אמרתי. או, oh, יופי. עכשיו אנחנו נמשיך הלאה, ועכשיו אני אשמח אם תציגי את עצמך למען המזינים שלנו ותספרי על תחומי ההתמתחות שלך, ו... כפי שהצגתי אותך קודם, אבל אני יודע שאת עשית את זה הרבה יותר טוב ממני. אז ציפי גזית, זה המיקרופון שלך. Uh, אני חושבת שהתשתית uh, של הילדות, תמונת הבית, uh, באתי מבית שהוריי היו ניצולי שואה, ולכן האיכות הרגשית הייתה מאוד מעניינת. ואימא שלי הייתה גננת בגטו לודג' וחשבתי שאני יכולה... <אח> uh, כן, כן. אימא רחילו... שלי הייתה בגטו לודג'. כן. ולכן חשבתי שזה סוג של יעד שאני רוצה, או ייעוד, או שליחות. למדתי בהכנה בסמינר הקיבוצים, ואז הייתי מורה חיילת. הייתי מורה חיילת בת 18, שכבר התמודדתי, הפכתי עם הממקושי לאתגר, אבל התמודדתי עם תלמידים מאוד מבוגרים, וכך התחלתי את דרכי החינוכית. וראיתי שיש לי כל מיני אפשרויות לגעת בליבם. דרך התנסות, להזין להם, להכיל אותם, אולי פחות לבקר אותם, ועוד כמה דברים שאיתם הלכתי הלאה בדרכי. הייתי במערכת החינוך הרבה שנים, בתפקידי ניהול שונים, ומאוד אהבתי את התלמידים, ושם כבר ניפטו בי הרסיסים הראשונים של, של אדלר. ראיתי שתלמידים ואני בקשרים מאוד טובים. וחשבתי מאוחר יותר, כשעזבתי את המערכת, שאולי מכון אדלר יכול יותר לקבע ולהנציח את אותם דברים. מה חיל... זה, מה זה מה, המכון הזה, מכון אדלר? כי... המכון אדלר הוא, הוא מכון באמת שקיים בארץ שנים רבות בעקבות אדלר, שהיה רופא, ויש משהו מאוד מעניין שאני אספר למאזינים. הוא היה במלחמת העולם הראשונה בצבא, וראה... שחיילים שמצבם היה בינוני לא תמיד שרדו, וחיילים שמצבם היה נואש כן שרדו. כשהוא בדק כהלכה את העניין, הוא ראה שמי ששרד בביתו היו תנאים אופטימיים, ראייה חיובית ואופטימית על החיים. ואז אמר, כשאני אחזור הבעיה תל אביב, אני אעשה מרכזים קהילתיים. זאת אומרת שהחינוך והתנהלות האדם היא בבסיס, בתוך משפחתו, בתוך סביבתו. ולכן ראוי וכדאי להשקיע בביתו כדי שיצמח אדם מועיל לחברה, תורם, עצמאי ואוטונומי. לגמרי, אז זה הקטע לגמרי. של מכון אדלך שלמדתי שם, ולימים למדתי גם במעגלים, שזה מקום שקיבלתי בו תהודה שאני יועצת משפחתית ומנחה במשפחה. את כל הדברים האלה אני מיישמת כרגע, אחרי שאני בעצמי אם, ואחרי שעבדתי עם ילדים, אני נוגעת תמיד באותם דברים שאני רואה שניתן דרכם לעשות את השינוי הרצוי. כמה שחסר לנו הנושא הזה של, של חינוך. איך ליצור משפחה, איך ליצור אה, אה, דו-שיח נכון. כי מה קורה, אנחנו באופן אוטומטי, הרי פה אמרנו אוטומטים, כן? פועלים, אה, אה, אנחנו מתנהלים כפי שההורים שלנו התנהלו, הסבתא וסבא, הרי העולם מתנהל כל הזמן. אני זוכר שפעם אה, הייתה לי הרצאה בתל אביב על עוצמת הזוגיות, ואחד המכרים שלי... אדם מכובד מאוד ועורך דין, והיה פעם מנכ"ל רשות השידור, ואמרתי לו, אני רוצה להזמין אותך לשמוע את ההרצאה שלי. אז הוא אומר, על מה ההרצאה? אמרתי, על עוצמת הזוגיות. אז הוא אומר, מה כבר אפשר ללמוד על זוגיות? הרי אנשים חיים בזוגיות משחר ההיסטוריה. אמרתי, נכון. האנשים גם אוכלים משחר ההיסטוריה, נכון? אמת? אבל מה, אנחנו חיים <laughs> היום... אני אכלתי בשחר רגותי, אין ספק. אבל אנחנו uh, חיים היום בעידן של ידע, של אוסף, של ידע, של ניסיון, של מחקרים וכולי, ולכן... אנחנו היום יכולים באמת ללמוד ולשפר את החיים שלנו ולהתאים אותם לזמנים. וזה מה שאת אומרת, אם זה מכון אדלר, או אם זה מודעות כזאת או אחרת, או הכשרה כזאת או אחרת, או מה שאת תורמת לאנשים שאת מאמנת או מרצה בפניהם, או מה שאני תורם ומה שיניב זית שלפניי. זה באמת לראות שאפשר לעשות את זה דרך אחרת והרבה יותר טובה. מה את אומרת על זה? אני אומרת שאתה צודק, ילד לא נולד עם הוראות הפעלה. בדיוק ככה. וההורים שלו, יש להם משהו בעברה, זה נקרא עברה בין-דורית, ממה שהם קיבלו. הם עושים את הכי טוב, את מה שהם יודעים, ולעיתים ניתן לעצור בדרך, להתעכב דקה, לשבת עליהם הדרך, ולחשוב איך אפשר לעשות אחרת. עכשיו, עוד דבר שקשורה לסביבה שלנו. ולתרבות שלנו ולמציאות העכשווית, שבתוך חברת השפע, עם ההישגיות והרצון לעבוד ולהתפרנס כמה שיותר כדי לספק את כל השירותים לשירותי הלוקסוס בחברה, לעתים ילד נשכח בצד או נמנה בצד, או מה שמנהל אותו זה תרבות ההייטק, וכן ניתן לשים את הדעת שבהכוונה הנכונה, אפשר לקדם דברים, למשל, מועילות ותרומה, למשל, ישיבה יחד כדי להפוך את ההורים לשוויונים ולא רק סמכותיים ושרירותיים. ניתן לעשות מספר אוסף של התנהגויות שיחזק ויתמרץ את הילד להיות אישיות אוטונומית ופעילה. ואני יודעת את זה מניסיון, כי בתוך עבודתי רבת השנים, הכוונה מסיימת להורים, מורים. או אנשי חינוך מאוד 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 מסייעת להפוך אותנו ליצור, ליצורים אוטונומיים, מתפקדים ואפילו מאושרים לגמרי, חיים. לגמרי, לגמרי. אני, אני חושב שהרבה הורים, שוב, לא מודעים, ו וזה העניין של מודעות בכלל, זה לא שהם לא טובים או, או כך או אחרת, פשוט לא מודעים. אני שומע הורים שאומרים, אני עובד או עובדת, לא משנה, אנחנו משקיעים המון בלהשיג כסף כדי לספק לילדים את החוגים הטובים, וכדי לקנות להם את המחשב והסמארטפון, ולתת להם אולי, וטיולים אולי אפילו, שכדי שיראו עולם, לקחת אותם לחוץ לארץ. ואז אין לנו זמן, או לא חושבים שהישיבה יחד, והשיחה יחד, כלומר, יש הורים שהם ספקים. אבל הם לא כל כך מחנכים, וזאת הנקודה שלהם. אני רוצה להגיד לך משהו למיתוס ההורי. כששואלים הורה, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, אני רוצה שילד שלי יהיה מאושר. אוקיי, עכשיו, איך הילד שלך יהיה מאושר? שואלים אותך, איך אתה רוצה שילד שלך ייראה בגיל 28? אז את אומרת, מאושר, מתפקד עצמאי עם חבר, קשר עם ההורים. ואז את אומרת, איך תגיע לזה? כי הרבה פעמים העניין של להיות מאושר הוא לתת לילד את הכול, ואין ספק שזו ייראה חולה, כי אם נתת הכול, נלקחו מהילד כל מיני התמודדויות או דרכי התמודדויות. איך להשיג דברים. ברגע דבר. שעשית חסות יתר, שזה מושג גדוע, אתה מפקיע מהילד התנהגות שהיא התנהגות שקשורה בעשייה, אולי בכישלון, למרות שאנחנו קוראים, לא, לא, לא אין טעות, יש התנסות. נכון. וזה הרבה יותר קל. הרבה ואז רבה. לפעמים יש פינוק שהוא נקרא פינות יתר. כל דבר שהוא יתר, כמובן הוא... הוא כמובן יש בתוכו, היתר הזה מעיד על הגזמה. עכשיו, אם גם עשיתי, גם נתתי, גם פינקתי, והעמדתי את הילד במרכז, איך הוא יתמודד, איך הוא ייקח אחריות. לגמרי. איך הוא יעשה משהו שאחר כך, שאנחנו קוראים לזה שוב התנסות, כי ההתנסות תביא בעקבותיה איזה סוג של לקח או התנהלות אחרת. ולכן, יש משהו בחברה הישראלית שאומר, ילד מאושר, ילד מאושר הוא ילד שמקבל הכל, ואני בגישתי, לא. הוא ילד מאושר כשהוא מתמודד. בדיוק. שעושה בעצמו, שעושה לבד, וזה מנחיל לו את הערכים ואת התכונות והתנהלות למשך כל חייו. <אף> אני יודעת, תוך כדי שאת מדברת, אני נזכר בשיר של ג'וני קש, שהוא מספר שם בשיר שאבא שלו קרא לו סו, וסו זה שם של בת. והוא הלך עם ה... כל, ה... כל החיים שלו עמה, וכולם צחקו ו... ו... וכולי, והוא מחפש את האבא הזה כדי לתת לו, להרביץ לו מכות, כי, כי... אה... איך נתת לי שם כזה סוב? ובסופו של דבר, כש... כי... הרי ארה״ב זה... זה מדינה ענקית, ולפעמים ולא... מרחקים מפרידים, ואז יום אחד הוא פוגש את האבא הזה, והוא בא לתת לו אגרוף, ואומר, אה... איך העזת איזה... לקרוא לי סוב? ואמר, אני בני. נתתי לך את השם סו בכוונה. למה? כי העולם הזה הוא קשוח, וצריך לדעת להתמודד איתו. וזה שיש לך שם כזה, זה נתן לך את הכוח להתמודד איתו. ואז בעצם הבנתי את זה, וחיבקתי אותו, ונשקתי אותו. כלומר, זה בדיוק ככה, זה לתת כלים איך להתמודד, לא איך לתת את הכל. כן, אבל אתה גם מציג נקודה נוספת, של הורים וילדים, שזה מסע. ארוך וממושך, שלא נגמר אף פעם. הילדים וההורים, יש ביניהם רגשות שונים, וככל שהשנים עוברות, נגיד, האבא, הילד בעצמו הופך להיות הורה, יש לפעמים מחלה בתוך המשפחה, רקמת הרגשות טיפה משתנה, וככל שאנחנו מתבגרים, הנימה, נימת החמלה או הסלחנות מובנת וניכרת, כמו שאתה סיפרת בסיפור שסו, שכעס. בגיל מאוד מבוגר, לימים, ברגע שאתה מפוקח יותר, רואה יותר, רואה יותר. אחר, מבין אחר, אה, אה, הדברים נראים אחרת, וטוב שכך, כי זה באמת פוטנציאל להסתכלות אחרת. אה, אני יודעת שוב, אה, תוך כדי שאנחנו מדברים, הרי אני לא מכין שאלות מראש. אגב, שומרים, מי שמקשיב לי לתוכנית הזאת, אני לא מכין שאלות מראש, וזה הכל זורם. אז בתוכ... בשעה הקודמת עם דוקטור יניב זית, גם כן דיברנו על זה של להציב סימני אה, קריאה או סימני שאלה. פה גם כן, מה שאני נתתי, זה בעצם הייתה דוגמה שהוא בא להאשים את האבא שלו, כלומר, הרבה פעמים יש לנו דעה נגד, ואנחנו, יש לנו רגשות אה, שליליים, והנה, כי נפגענו, או חושבים שנפגענו ופגעו בנו, ואנחנו אומרים, הנה, בהאשמה, הנה עשית ככה וככה, ו... למה עשית לי את זה? ואז זה למעשה סימן קריאה, כאילו עשית לי ככה, זה האשמה, במקום, מה הייתה הסיבה שנתת לי? אותו הדבר, כן? כלומר, אם לשאול את האבא הזה, מה הסיבה, אני רוצה להבין, למה קראת לי סוג? אתה הופך סימני, קריאה לסימני, לסימני סימני שאלה, שאלה והתהייה והפקפוק, הם בעצם נותנים לנו... את, ה, את הנישה הקטנה להיכנס להסתכלות אחרת ונוספת. בדיוק, ה... ולחפש אה, תשובות לדוא... אחרות, נכון. לראות את זה בזוויות נכון. אחרות. זה כמו להגיד, אני עושה את הכל שאני יכול. ואז, סימן קריאה, נכון? ואז בעצם אני סוגר את עצמי באיזושהי קופסה, שזה מה שאני יכול לעשות. והאם אני אשאל את עצמי, האם אני עושה את... אותו משפט, רק נסיים סימן, האם אני עושה את הכל מה שאני יכול לעשות? אה, אז פתאום גם מתוכי יבואו... או ספקות, או שאלות, או אולי יש עוד פרש. עוד משהו דבר קטן, יכול. הבית עצמו הוא, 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 הוא המקור שנותן לי את העוצמה ואת הטורבו ואת ה, הדינמו לעולם. ועוד דבר קטן, שקשור לחינוך ילדים, זה ילד קונה תמונת העולם שלו בבית. נכון. הוא מסתכל ומתצפת, הוא אומר, רגע, אישה כך צריכה לנהוג? גבר כך צריך לנהוג? האם זוגיות נראית כך? מה קורה כשרבים, בעולם? האם כשרבים זה מה שנקרא אוהבים? בדיוק. האם רבים... Uh, הולכים, מתנתקים ומתפייסים, שזה מודלינג לעולם. מה קורה בעולם? האם העולם הוא מקום בטוח? האם אני יכול להתנהל בעולם? או כל הזמן יש תחרות? זה אווירה שנקרא אווירה ביתית. עכשיו, אם אני חווה ביקורת, שיפוטיות, ציפיות, uh, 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 כאלה מין דברים, אני לומד להיות מבוגר. שבתוכו כל הדברים האלה. לכן מאוד קל לשנות לא אותך, אלא את ההסתכלות. בדיוק ככה. את הראייה ואת היחסים. עכשיו, זה כל כך פשוט וקל, שמישהו באיזשהו מקום, וזה לא משנה אם זה מכון אדלר או כל מקום אחר, מגייס לו הסתכלות אחרת ונוספת, היחסים מאוד משתפרים. ואנחנו מצמיחים אנשים שיהיו לאנשים יעילים ותורמים לעצמם, לזוגיות, לחברה ולמשפחה. לגמרי, לגמרי. אחד המשפטים שאני אומר תמיד זה התפתחות אישית היא מפתח להצלחה זוגית, עסקית, לא משנה מה, כלומר ההתפתחות האישית. עוד דבר שציינת, שתקשורת מקרבת, אתה לא תאמין, אבל במערכת החינוך, היה נושא שנקרא מודל הג'ירף, היה תקשורת, של, תקשורת מקרבת. בגלל שילדים צומחים אחד על חשבון השני, ויש מריבות וחוסר הבנה, התקשורת המקרבת הזאת אישרה לילדים להתמודד עם השונות ועם הייחודיות שם. ולכן, כשאמרת תקשורת מקרבת, חשבתי שמערכת החינוך עצמה נגעה גם בדברים האלה. ברצון להיטיב ולבנות חברה יותר משופרת. אגב, אני השתמשתי במושג תקשורת מקדמת, מקדמת המקדמת. למטרות, אבל מה שאת אומרת זה גם מקרבת. תקשורת, זה מקרבת, בהחלט. עכשיו, כשאני אומר מקדמת, זה מקדמת למטרות, זה גם לקרב. נכון. אוקיי, okay. uh, כשלוקחים את הפן הזה של תקשורת מקד... מקרבת, זה שוב, זה דבר ספציפי, אבל המטרה שלנו גם שדיברנו קודם עם יניב זייד, דוקטור יניב זייד, דיברנו על דוקטור שכנוע, איך לשכנע, זה בעצם איך לקרב את הדעות של האנשים אלינו. בדרך שאנחנו יכולים להסתכל דרך העיניים שלהם, תוך הבנה אותם, ולתת להם את ה אולי את הדרך לראות דברים נוספים שלא ראו קודם או לא חשבו קודם. ותקשורת מקדמת או מקרבת, זה בעצם... היינו אח. היינו אח, כי המטרה היא באמת ליצור איזשהו קשר. Uh, כן, ומבל uh, לזה שאת אשת חינוך... Uh, לשעבר. לשעבר, נכון, ואנחנו מתקדמים, גם אני לשעבר עם כל מיני תחומים, שאם אני אמנה את זה, אולי פעם אני אכתוב אותו ביוגרפיה, יהיה מעניין. אבל uh, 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 את גם מג, מגשרת ומאמנת, אז uh, מגשרת ומאמנת בין מי למה ואת מי. Uh, הגישור uh, הוא פטנט נפלא לתת לה, לצד אחר להבין את הצרכים של הצד השני. כי ברגע שאני uh, נמצא בתוך מסכת יחסים טעונה, כי גם בתוך הזוגיות יש שלבים, מהתאהבות ועד יותר, uh, בתוך, uh, uh, בהורות יש יחסים. מה שקורה לעתים איך אומרים, קצת מקולקל, לא מקולקל טוטאל, כמו שהגשש evet. אומר, אבל משהו שם משתבש, משתנה איתי מהשינוי שלי ומשתנה עם הנסיבות והשנים. הגישור, כשאני יושבת עם זוגות או עם הורים, כל דבר כזה, מאפשר לצד אחד להוציא את כעסיו ותלונותיו, כי לפעמים הכעס נמצא בקדמת הבמה, והוא כל כך מעוור אותנו בצדקתנו. ולימים עובר הזמן, ומאחורי הקלעים יש את כל אותם רגשות של חברות ואכפתיות, ולכן הגישור מאפשר להבין את הצד השני, את צרכיו, ולאט לאט אני מתרכך יותר ומבין. שלכל, כמובן, לכל נושא יש כמה הסתכלויות, אז הגישור. והאימון הוא ללוות אדם. רגע, לפני שנמשיך באימון, בהחלט. רק נבהיר למה קוראים לזה גישור. זה בעצם לשים גשר בהחלט. ביני ובין הצד השני, כדי שנוכל דרך הגשר הזה להגיע בהחלט. ולהתקרב אחד לשני. כי אם אנחנו מעבר לנהר, ויש נהר בינינו, אז, אז אנחנו לא יכולים להגיע, כן? ולכן קוראים לזה גישור. אוקיי. גם בבתי ספר, כשאני עבדתי בבית ספר, התחילו... באמת, את הגישור. הגישור בין ילדים, אחר כך גישור בשכנים, בין זוגית. זאת אומרת שניתן, זה כלי עבודה שניתן באמצעותו להבין, לרכך ולהגיע להסכמים וחוזים. עכשיו, לגבי, ה לגבי האימון, אה, זה בעצם, אה, אה, אתה לוקח אדם, נוטל את ידו ומתחיל איתו במסע לאיזה יעד שהוא רוצה. קוראים לזה חזון, אבל זה הרצלי מאוד לטעמי, אז נקרא לזה... יעד או ייעוד שהוא רוצה להגיע, ובדרך אתה הולך ומפרק את הפרטיגמות שזה עם מטעות ומגבילות. אתה מעצים את המשאבים, מדלדל את החסמים. יופי של כלי כדי לעשות עבודה עם אנשים. כלי קצר, פשוט, שלא נכנס למעמקי הנפש, אלא פונקציונלית, מסייע. אני רוצה לומר לך שכל הנושא הזה של הורים וילדים, אחת הסיסמות שהופכות להיות אמת זה שאתה הופך... קושי לאתגר, כמו שאתה הופך קושי להזדמנות. אתה מסתכל אחרת על הדברים ואתה הופך את חיי היומיום, חיי הזוגיות, חיי החברים, חיי ההורות, יש אגב שמסבל. כאלה שהופכים, שרואים אתגר כקושי, ויש כאלה שלוקחים קושי כאתגר, וכך. נכון. אז רציתי רק לומר לך ש, שבאמת הכל ניתן, לכן יש הרבה אנשים שמטפלים באנשים, שמדריכים אנשים, שמנחים אנשים. הקבוצות האלה שהן כמו פטריות אחרי הגשם, Uh, הקבוצות האלה עושות טוב לאנשים, וזה קצת יותר נותן להם תחושה של נועם, של עושר, uh, או או של מלאות פנימית. למעשה, מאמנים בכלל, כן. או מנטורים, או... אני מדמה אותם למורי דרך. נכון. כן? עוזרים להגיע מנקודה א', מהמקום המצוי אל המקום הרצוי. אז אם אני יודע איך לעשות את זה לבד, יופי. זה כמו נסיעות לחו"ל. כן? אני יכול לנסוע לבד, לתכנן לי את המסלול, ואני יודע לעשות את זה, ויש אנשים שלא כל כך יודעים לעשות את זה. אז לוקחים מדריכים, כלומר, או טיול מאורגן, או מדריך כזה או אחר, ולמעשה מדריך, אה, אה, מאמן, זה מנטור, זה, זה מורה דרך למעשה, מורה דרך מהנקודה שאני מצוי בה, איך להגיע למקום הרצוי. אני נהדר מה שאמרת. רציתי להגיד לך שכל העשייה שלי קשורה באמת בסוג של מנטורינג או השפעה על אנשים, כי גם בחינוך יש השפעה. ברגע שהייתי בסדר, אז, אז אנשים כן הלכו אשפה. אחריי חלילנית כזאת או אקורדוניסטית מהימין, והלכו אחריי. וגם אני שמה לב עכשיו, למשל, יש לי מוסד שהמצאתי אותו לפני שש שנים, שנקרא בוקר נשים, שאני עושה אותו בהתנדבות מלאה, ואני מביאה הרבה אנשים שבאים, והם בעצם, הם, כל אחד מהם הוא מוסמך חברתי נוקב, לא רק הסתכלות על שיקופיות של ארץ האש או סין. ואנשים שמגיעים, אתה היית אחד מהם, שיערת את, עיני, את עינינו בנושא של זוגיות <laughs> לפני חמש שנים, ואתה סיפרת לנו איך ומה, ומה הקריטריונים, מה השלבים בזוגיות, ועד היום זוכים את הרצאתך, אז אני עושה את בוקר נשים, ואני רואה שאני מביאה נשים משפיעות, נשים מחוללות שינוי, נשים שעברו אה, משהו בחייהם, והן עושות התמרה. <coughs> התמרה היא מילה שאומרת, שיש שינוי והשראה, שאותן נשים שברו שינוי, גרמו להשראה שאפשר אחרת. חלק מהנשים האלה, אתה מכיר אותן באותה חברה משותפת שלנו, אבל אני אוהבת את בוקר הנשים הזה, כי אני רואה שנשים לא רק נהנות, אלא מושפעות, והחשיבה שלהן אומרת, אפשר אחרת. אז רמת הסרון, בוקר נשים, בהנחייתי, עוד אחד. עוד דבר נוסף רגע, ש... רגע, רגע, אוקיי. שנייה, שנייה. הנה, הנה. הנה. עוד... תסגרי מאיפה okay. שרצית להמשיך, אני רק רוצה, תוך כדי שאני מקשיב לך, אני בעצם רואה שאנחנו עושים אה, די במקביל, אה, כי מטרת התוכנית, <coughs> קצת נתקע לי בגרון, כי אה, מטרת התוכנית הזאת זה באמת להביא אנשים, כמוך, כמו יניב זרית, וכל שבוע יש שני אנשים שונים, שאני מביא, שבעזרתם, כמו בעזרתך, אנחנו מאירים נקודות שונות של חשיבה, ולמעשה, אנחנו משפיעים, על אחרים. מה זה משפיעים? זה מהשפע שלנו, אנחנו מעניקים לאנשים אחרים. אז מה שאת עושה זה גם עבודת קודש, ו... ובהחלט תמשיכי לעשות את זה, ואני בטוח שאני עוד אגיע לחוג שלכם להרצות עוד פעם. יש לי מה להוסיף? בכל אופן, כן ציפי, תמשיכי הלאה מהנקודה. <תודה> רציתי רק לומר שלשמחתי, יש לי את היכולת לגעת באנשים, ואנשים נתרים לי, אז זה הופך את זה לסוג של ייעוד או שליחות, או אפילו נתינה. יפה. תתני לי דוגמה של ככה, אולי משהו מהפעילות שלך, איזה דוגמה של גישור כלשהו, או משהו שאת יודעת שהשפיע עם תוצאות. אני יכולה לספר לך. יש... היה זוג שהגיע אליי, שהוא היה אומן, וקרה להם באמצע דרך איזה סוג של עצירה. ויש דבר שנקרא חוזה זוגי, חוזה פסיכולוגי. מה שקרה, כעבור עשרים שנה, החוזה הזוגי שלהם השתנה לחלוטין. היו מריבות, תיבת הפנדורה הוציאה חשבונות היסטוריים עם האמא של והחותנת של, והם אפילו חשבו לפרק את המסגרת. עכשיו, בהסתכלות מחודשת, ובהחזרה, החזרה אה, של התכונות שלהם, והשאלה היא במה התאהבת בה? במה אהבת בה? בדרך אה, יד ביד, בתוך הדרך, בתוך השביל, נעצרנו, אה, אכלנו ביצים קשות ועגבניות, אה, עצרנו, איבדנו על השמש, המשכנו הלאה, זה היה דרך חתחתים, הזוג הזה באמת נשאר עד היום. לשמחתי הרבה, וכל אחד האחר היה יכול לעשות את זה כשזיהה את המצוקה הזמנית שהוחלטת להיות מנוף להמשך. את יודעת, מה שאמרת עכשיו, זה, זה נשמע כזה אה, מאוד אה, מסתורי. אה, דברים שמובנים לך, מובנים לי. אבל לא בהכרח למאזינים. אז בואי נפרק רגע, כלומר, ה... קצת נרחיב קצת את האימון הזה, או את הגישור הזה שעשיתי עם אותו זוג. או הדרכה, או הדרכה, הדרכה. הדרכה כן. משתתפת. כל... בסדר, משהו, תני, תני משהו עם קצת יותר תוכן, של להבין איזה דרכים, מה, מה זה אומר אה, לשנות, איך משנים את ה... זווית הראייה. אני אתן שוב דוגמה מתחום כן. הילדים שאני כל כך אוהבת. אה... יש ביטוי שאומר שתתאר לעצמך שאתה רואה את הירח, שבתוך הירח יש את הצד האפל. את הצד הזורח. באותו ירח יש לך שני דברים, חיובי, כאילו ו ואפלולי. עכשיו, אם אימא אומרת, למשל, איזה ילד עקשן, הקוגניציה שלה אומרת, הוא ילד עקשן. והרגש הוא אה, חוסר שביעות רצון, אה, אה, כעס, אה, אה, אכזבה, כפיות טובה. ולכן פעילותה נובעת אה, באותה צורה ממחשבותה. אם אתה אומר, למה הילד שלך הוא עקשן? אולי הוא נחוש. לנחוש אחוז שיודע מה שהוא רוצה, הסתכלת על הצד הזורח, ואז אמרת, כל הכבוד לו, לא, אני מעריך אותו ומאמין בו. זאת אומרת, ההורה מקבל איזו ערכת כלים קטנה, איזה מין על הגב תרמיל שאומר, רגע, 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 אני חושבת שזה מרגיז אותי כזה, הסתכלתי אחרת, הרגשתי אחרת, גם... פעלתי אחרת. והיחסים ישמרו בתוך המשפחה. לגמרי, זאת אומרת, לנסות את זה, לנסות להבין את זה ולראות את זה... קצת אחרת. קצת אחרת, זאת הנקודה. הרבה פעמים, הרבה פעמים אנחנו רואים ילד שהוא, כמו שאמרת, קשן, הוא יודע מה הוא רוצה ולא... הוא תמיד משיג את מה שהוא רוצה. ואז אנחנו מנסים לדכא אותו, בדיוק ההפך, זאת תכונה שתוביל אותו להצלחות בחיים, זה, זה לטפח את זה, רק כמובן במידה וכולי. מורשת נהדרת, אפשר לקחת את הלגסי הזה ולהעביר אותו הלאה, זה נפלא וזה ממש מסייע למשפחות וליחסים ביניהם. אני שוב רוצה להגיד שיש דברים שאנחנו יודעים, יש דברים שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים, ויש דברים שהיינו רוצים לעשות את זה אחרת, אבל לא יודעים איך, נכון? אמת? אז בשביל זה קיימים אנשים כמוך, כמו אחרים, מנטורים, כמוני, שמקדישים את עצמם לעזור לאנשים אחרים. וגם ביהדות יש את המושג עשה לך רב, כי אם אתה לא יודע, אז תשאל את הרב, כן? כי הוא גדול וקנה לא לך חבר. בדיוק, גדול בתורה וקנה לך חבר. אז כן, כן, תעזרו באנשים אחרים, בשביל זה יש להם ידע, בשביל זה יש להם את הכישורים, בשביל זה הם משקיעים. כן, ציפי. משהו שיש לך ולי מאוד מאוד משותף, וזה אהבה לשירה, אהבה למוזיקה, וזה כמובן נותן את הפלפל וטעם לחיים שלנו, כי מעבר לזה של חיי יום יום והעיסוקים שלנו, ואם זה אימונים, וכל מה שאנחנו עושים, את ואני, כל אחד בתחומו, מה שמחבר אותנו ימי שישי מפעם לפעם, או בכלל, זה הרבה שירה. Uh, אגב, אני כבר אגיד לכם שיום שישי הבא, בשעה השנייה, uh, יש לי כאן באולפן את... Uh, נו, ברח לי השם פתאום. Uh, תכף אני אזכר. <laughs> uh, בכל אופן, uh, אני אגיד. <laughs> בכל אופן, uh, כן, ציפי גם מנגנת אקורדיון, ו... למה שאני דג... מנחת ערבי שירה יחד עם בעלה נתי? אני חושב שאת תגידי את זה יותר טוב. אני רוצה לומר דבר קטנטן לפני. Okay. במסגרת ההשפעה והמנטורינג שלי, אני הולכת לבתי ספר מטעם אגודה לתכנון משפחה ועושה הדרכות למתבגרים. בגיל הקריטי הזה, שמילדים הופכים למבוגרים, ודברים מעסיקים אותם, כמו הגוף הגדל. אנחנו... ואני כנציגת המקום, מדברים על חיזור אלים, על תקשורת זוגית אחראית, על קצב התגדמות, על נורות אדומות, אסטרוטיפים, זה דבר שאני מאוד אוהבת. עוד שני דברים שאני עושה, זה מתנדבת באנוש מ-86 למתמודדים. אה, הלכתי עם התלמידים ה-85, ואז אני שם. אינו, זה אנוש? אנוש זה פגועי נפש. אה, אוקיי. אה, אני לא אוהבת להגיד את זה, קוראים לזה מתמודדים היום, כי הם לא אוקיי. פגועים. הם לא פגועים, הם חסרים משהו. Okay. אז אני נמצאת שם כל חודש באהבה רבה, ועוד דבר, שבמכון אבשלום אני חונכת 20 שנה כדי לבטא את אהבתי הערכית לארץ ישראל. ובכן... אגב, ש... לא סתם בהתחלה הצגתי אותך כמולטימדיה. יפה. לא סתם. תודה, תודה. עכשיו נדבר על השירה. אוקיי, okay. אם כבר שירה, אז אני כן רוצה להגיד שבשבוע הבא יהיה לי את גבי ברלין פה. נהדר, נפלא. אני באמת גם חברה. שהוא גם איש חינוך לשעבר. נכון, ונטי היה אתו בלהקה, אבל לי היה מנגן בלהקה שלו. כשאני רוצה לפתוח ולהגיד למה אני עושה, למה אני מביאה שמחה, אני בת של ניצולי שואה, שתמיד סביב שמחה את האשמה וחוסר הנאה, כי אסור ליהנות, כי הרבה ממשפחתנו לא מסוגלים מליהנות את מה שאנחנו רוצים. אני חושבת שהבת שלי עשתה אלבום משפחה, היא שאלה אותי, מה עשית בפסח? לא עשינו. מה עשיתם בראש של השנה? לא עשינו. מה עשינו בחנוכה? לא עשינו. ואמרה, לכן את מביאה שמחה לעולם. יש משהו בהעברה הדורית ההפוכה שלי, מתוך בית גדורני ועגמומי, ושחי את המתים שאינם לידו, משהו שעושה באמת להביא שמחה. אני התחלתי לנגן בכיתה ד' באקורדיון. האקורדיון היווה אותי לצבא, לטירונות, לכל מקום. ויש לנו מועדון זמר, ואנחנו עושים גם כל מיני הפקות ואירועים, ערב שירי שושנה דמארי, ערב שירי חיים חפר וכולי. השירה הזאת, שאני רואה אולם שלם של האנשים שיושב בשער, ליבי מתרחב, ובתי הלב שלי מתמלאים בהרבה שמחה. הלכידות הזה, היחד, הנושא המשותף של לשיר אהבה ולשיר מלחמה ולשיר אה, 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 בניין ועבודה. ואנשים מגיעים לשם ובאמת באמת נהנים. אתה חיים, ששר כל כך יפה, אתה סולן yeah. הרבה שנים, סולן נעים לאוזן וללב. Yeah. נכון, חבל שאתה לא יכול לשיר כאן משהו. ושר כמעט בכל uh, אירוע שלך. שלי, <laughs> ובעוד <ועוד laughs> מקומות. ולכן השירה היא, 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 היא הוא, הוא, הוא תחביב נהדר. אתה מגיע, אתה יושב, אתה שר, אתה הופך מיחיד ליחד, אתה הופך מפרק ל... להרבה אנשים, והתופעה הזאת של הרבה זמר, שכרגע היא, היא, היא תופעה ממש רחבה ועוצמתית, היא, היא נוגעת כמעט בכל אחד. כל אחד אוהב את זה, ואתה רואה את האנשים החייכים ביש, בישיבתם וביוצאם מתוך ערב זמר. אנחנו מזמינים. מזמינים, מזמינים אומנים, ואז הקהל גם שר, הוא לא פסיבי, אפשר, או וגם אומנים. אני מאוד משתדלת להביא אומנים שהיו אומנים כבר פעם, כמו זסיקה שטופר לקלוסקה, איתמר כהן, ערן אלירן וכו'. אז רגע, אם כבר אנחנו מדברים על זה, אז תגידי למאזינים איפה ומתי הדוח. בית יד הבנים, ברמת השרון, ב-30 בינואר, בשעה תשע וחצי, או אם אני יכולה להגיד את טלפון הקופה, זה 03-548-3851-03548. 03 3851, תבואו, יש סנדאפיסטים, יש זמורים, יש תזמורת על הבמה. וגם אני אשאיר שם. ובטח, וחיים ישיר לנו אה, שירים אה, מתוך מחזות זמר. אה, מה עוד יש לך להגיד על השירה, אתה? <laughs> אני יכול להגיד לך שכמי שחי את המוזיקה, התחלתי ללמוד... אה, פסנתר בגיל שבע, וכשהגעתי לארץ בגיל 11, אז לא יכולתי להמשיך ללמוד פסנתר, כי המצב היה קשה, וכדי להיכנס לשיכון היינו צריכים למכור את הפסנתר. אבל בגיל 16 התחלתי ללמוד גיטרה, ובגיל 17 וחצי התחלתי ללמד בקונסרבטוריון שבו למדתי. לקחתי את הדברים ברצינות, והמוזיקה מלווה אותי לאורך כל השנים, ואני אוהב לשיר, ואני אמשיך לשיר עד שיזרקו אותי מהבמה. <laughs> נראה <laughs> לי שזה <laughs> שלב מאוד... בחר, אם בכלל הוא יגיע. <laughs> וכן, במקביל לכל הדברים שעשיתי וממשיך לעשות, כי זה, זה חלק שמשלים אותי, המוזיקה, איך אומרים? לקום כל בוקר עם שיר, שיר חדש בלב, כמו שאומר השיר. לא משנה. אז זה מה שמאחד אותנו, וזה מה שנותן לנו את, ה, את היכולת גם לאהוב אנשים. כי, כי לשיר זה למי. אגב, אחד המושגים שאת מכירה את זה, זה אומרים שירה בציבור, נכון? ערבי זמר יותר, יותר נשמע נכון, שירה בציבור, אנחנו הולכים לשיר בציבור. גם זמר יחיד שהוא שר, הוא שר בציבור. אז אם כבר... לשיר עם ציבור. אז אם כבר זה שירת רבים, כי, כי כששרים ביחד זה שירת רבים. אבל זה מקובל להגיד שירה בציבור. אתה יודע שבעצבי המורשת שלנו דיברו על תפילה כמאחדת, העירה היהודית, היו בה את כל הסממנים היהודים של לעשות יחד. כשבאנו לארץ... קצת התדלדלה האמונה מן הסתם, בגלל שהפכנו למדינה. ואז יש באמת דבר ש... ש... שנאמר, שבעצם התפילה של הטתיים היא שלהם, אבל אנחנו, התפילה שלנו היא תפילת רבים. זאת אומרת, הז... הזמר והשירה היא התפילה שלנו. לגמרי. ולעיתים אני ממש חשה כמו, ש... כמו... כמו מתפללת, למרות... יחד עם זה, אה, הרבה שירים יש מהמקורות, פסוקים שהולכנו, המון, המון. אה, מהתפילה, נורתיר שעושה שלום. יש טענה שאומרת שהשירה המזומרת בארץ ישראל, לא כמו בארצות אחרות, שיש באירלנד שירי פאבים ויש אה, שירי קאנטרי בארצות האנגלוסקסיות. כאן... השירה מלווה אותנו בכל תחנות חיינו, ראה את חיים חפר של ליבת המלחמות, ראה את גורי. שירי עבודה, שירי... איזה uh, כן. ואז אתה... שירי כן? נופים. מישוט בארץ, שירים מתורגמים. השפע הרב הזה מפגיש אותנו בעצם עם, עם נסיבות על כתיבת השיר, מדוע הוא נכתב, איך הוא נכתב, ואיך הוא מושר, שזה מאוד מאוד מעניין. זה באמת תופעה ייחודית בארץ ישראל שאנחנו אה, שותפים לה. אבל התפילה הזאת, תפילת הרבים שאנחנו עושים, חיים ואני, היא נפלאה. אז הרבה דברים משיקים בינינו, ואם את רוצה להגיד עוד משהו, אז זה הזמן, כיוון שאנחנו קרבים לסוף. ואם את רוצה, איך אומרים, המיקרופון שלך. אני חושבת שכל אחד יכול להשפיע ולתת. כל אחד יכול לגייס את כוחותיו והשפעתו והמסוגלות והיכולת שלו. כדי לגעת בעצמו ובאחרים, וכל אחד עושה את זה בדרך שלו. אחד הולך להתנדב ואחד הולך לתת יד למישהו, ואני פשוט חושבת שנסיבות הילדות שלי עיצבו אותי כאדם חברתי וערכי שאיכפת לו ונותן. ואני מקווה באמת שכל אחד שירצה להתערות, זה המשפט האחרון, שעשו מחקר שאנשים שמתנדבים, העוצמות שלהם, אריכות החיים שלהם, תחושת האושר שלהם, היעדר מחלה, אלה דברים שמאוד מאוד בולטים, כי הנתינה שלו וההגשמה שלו אה, מדלדלת אה, אה, את בעיותיו הפיזיות או הנפשיות. אני מאחלת לכל אחד לגעת, לתפוס, לחבק את הדברים שהוא אוהב, ללכת איתם, כדי שיהיה לו איכות חיים ויהיה לו כיף בחיים. וואו, לסיים את השעה שלנו בצורה כזאת, זה ממש ממש מסר גדול. תודה לך, חיים, שהזמנת אותי. אני מאוד נרגשת ומאוד מודה לך. אני רוצה להגיד לך... ותודה למאזינים. אני רוצה להגיד לך שהשארת אותי בתחושה של אופטימיות גדולה מאוד, ובאמת, אני בטוח שהמאזינים עכשיו, במיוחד במשפט האחרון של דרבון לנתינה ולעזרה לאחר, ישאיר את המאזינים שלנו עם משהו חיובי. אז כן, לקראת סיום השעה שלנו, אני רוצה להודות לאורחת שלי ציפי גזית, לטכנאי התוכנית דותן ביבי, ולכם כמובן על שהייתם איתנו הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתי ואורחיי בכל חמישי בתשע בבוקר. ועוד אני רוצה להזמין אתכם לפנות אליי בטלפון, 03-69-66222, עוד פעם, 03-69-66222, או במייל, או בעמודי הפייסבוק שלי, לדבר איתי על בעיות שאתם מתלבטים בהן, או נתקלים בהן, ובתחום היחסים שלכם עם אחרים, וגם עם עצמכם. אז זכרו, החיים שלנו טובים, אבל יכולים להיות טובים יותר. אגב, כל פעם שאני אומר אבל, אז אני נזכר שלא משתמשים במילה אבל, אך יכולים להיות טובים יותר. אז קחו אחריות עליהם, תהנו מהם יותר וכמה שיותר, להישמע בשבוע הבא. אני חיים רוטר איתכם ובשבילכם מכל הלב.